משה רדמן לשאת דברים. משה הוא איש הייטק ופעיל בולט למען הדמוקרטיה, שהסרטונים שלו חורכים את הרשתות. תעקפו אחריו בשביל כולנו. ערב טוב קפלן! אני רוצה לפנות מכאן ולנצל את הבמה הזו כדי לדבר דווקא עם האחים והאחיות שלנו שעדיין מגדירים את עצמם כתומכי רפורמה ובטעות נקראים מחנה הימין, למרות שאין קשר בין הימין של ז'בוטינסקי ובגין שאני גדלתי עליו לבין הממשלה הזו. מכונת הרעל מספרת לכם שהטירוף, פשוט טירוף, שהמדינה הזו נכנסה אליו קשור לתיקון עוול היסטורי ולגיוון בבתי המשפט ועוד סיסמאות ריקות מתוכן. אבל זו חרטה, פשוט חרטה. זו חרטה שעוזרת להם להסתיר את האמת, והאמת היא שהממשלה שלנו עסוקה אך ורק בעצמה. הממשלה שלנו עסוקה במשפחת נתניהו עם תרומות ומתנות ומעונות. היא עסוקה בעסקנים חרדים ובהתנחלויות מבודדות. היא עסוקה בג'ובים, כמעט 150 הצעות חוק, והכל פרסונלי, מושחת ואינטרסנטי. ובשביל זה הם מוכנים לפרק את מערכת המשפט, לרסק את הכלכלה וההייטק, רק אתמול ראינו, לפגוע במרקם החברתי ולחרב את הצבא. אצלהם הכל הולך והכל מותר. תומכי הרפורמה ושואל, תגידו לי אתם, למה הם לא מתעסקים בדימונה, בקריית שמונה, באופקים, באשקלון, בנתיבות, ברמלה? למה הם לא מתעסקים בשכונות של לוד, איפה שאני גדלתי? אני אגיד לכם למה. כי הם לא שמים עלינו. הם לא שמים עלינו. טובים בלהסית, בלזרוק אחריות, בלסכסך, לא בלעשות, והעיקר לשמור אותנו בפריפריה החברתית והגיאוגרפית קטנים וחלשים ומוסתים. אני שואל אתכם, האם מערכת המשפט היא זו שמנעה מהממשלה הזו או מממשלות הליכוד ששולטות פה כמעט ברצף משנת 77? האם היא מנעה מהם לתת העדפה מתקנת לצעירי הפריפריה באוניברסיטאות? לא.
האם בגץ או אסתר חיות, שגדלה דרך אגב במעברה, בעוני, לא פריבילגית, כמו נתניהו ולוין, האם הם הסיבה לזה שילד בחינוך החרדי, או הדתי, הממלכתי דתי, או מתנחל, מקבל הרבה יותר תקציבים מילד בפריפריה? לא. האם היועמ"שים הם אלו שמנעו הקמה של עוד מוסדות אקדמיים, או עוד בתי חולים ומרמים בצפון ובדרום? ברור שלא. להפך, בלי בגץ ובלי מערכת משפט עצמאית, הממשלות האלה לא היו עושות אפילו את המעט שהם כן עשו. אנשים כמו מירי רגב ואמסלם, שהגיעו מלמטה לפסגה, במקום להראות לילדים בפריפריה שהדרך סלולה, ולהתעסק בלתקן את הדרך במקומות שהיא עדיין לא סלולה מספיק, מה הם עושים? הם מנגנים לנו על מיתרי הכיפוח, הם שותלים בנו תחושה שאנחנו ילדים ואזרחים סוג ב' ושההצלחה שלנו היא בלתי אפשרית. חלאס! חלאס! הממשלה הזו לא מייצגת לא את ערכי הימין ולא את יהדות המזרח. זו לא המורשת של ז'בוטינסקי ובגין, זו לא המורשת של הרמב״ם והבבא סאלי. זו בושה, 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 בושה. ואל תשקרו לעצמכם, זה לא קשור לימין ושמאל או לדת ומסורת, זה קשור למדינה דמוקרטית וליברלית או חשוכה וקנאית. זה האירוע, על זו המלחמה. אני קורא לכם מכאן, אני מתחנן אליכם, מתחנן, תפתחו את הראש ותלחמו בסטיגמות ובשקרים של מכונת הרעל. תסתכלו על המציאות ועל הנתונים מבעד לענני השקר. הצטרפו למחאה, בואו, תלחמו איתנו על הדמוקרטיה. דמוקרטיה, דמוקרטיה, דמוקרטיה. אם יש תקווה לעתיד טוב יותר וצמצום פערים שעדיין קיימים לצערי במדינה, היא תגיע רק מערכים ליברליים ודמוקרטיים. הם הערכים שהביאו אותנו עד פה, והם אלו שיצעידו אותנו קדימה. ולכן, לוחמי ולוחמות הדמוקרטיה, שנלחמים יחד איתי ברחובות ובכיכרות, יום ולילה, אני מתחנן, תשקיעו בשיח ובשכנוע של חברים ובני משפחה. איפה שאפשר, תעשו נפשות. אני עזבתי את הכל, ואני עושה את זה לילות כימים. ואני אומר לכם, זה עובד. זה עובד. כשאנחנו האזרחים, כשאנחנו האזרחים מדברים, לא הפוליטיקאים, האזרחים מדברים, אנחנו מגיעים לפתרונות, כי אין ברירה אחרת. אין לנו באמת עם אחר. והכי חשוב,
במיוחד עכשיו שאנחנו יוצאים מהחג. אל תניחו את הדגל, יש לנו קרב ארוך. אל תצאו מהזירה כמה זמן שידרש. המחאה שלנו מצליחה. היא זו שמנעה את הורדת דירוג האשראי. היא זו שמנעה את פיתורי שר הביטחון. המחאה שלנו היא זו שגרמה להשעיית חוקי הדיקטטורה, והיא זו שתציל את ישראל. תודה רבה.